יושבת עם חברות שלך, אתן מבלות, שותות, תמיד שואלות את עצמכם, מה גברים חושבים? מה הם באמת עושים? מה מאחורי התוכניות של המחשבות שלו? איך עובד המוח הגברי? אז היום אני רוצה לחשוף בפניכם משהו קטן, חמישה שקרים שגברים אומרים, מספרים לנשים. ואנחנו נתחיל ישר בשקר הראשון, אבל לפני זה אני רוצה להגיד לכם, אני שרנו, אני מאמן ומנטור לזוגיות. ותמיד מוזמנים ליצור איתי קשר ולעשות איתי את העבודה הזאת, להפוך לאישה שאת רוצה להיות. אז בואו נתחיל בשקר הראשון. זה לא בגלל סקס, אני לא רוצה סקס. זה גברים אומרים לנשים תמיד, אני לא בעצם, בואו נעלה אליי זה רק לקפה, בואו, נעלה, אני רק רוצה להכיר אותך טוב יותר. ברור שיש גברים שרוצים להכיר אותך טוב יותר, בוודאי זו שאלה. אבל תמיד גברים בעצם השאיפה הראשונה שלהם. היא להגיע למיטה. ודרך אגב, כשיש מישהו שלא רוצה, זה צריך להיות אפילו משהו מדאיג בעיניך. למה הוא לא רוצה? מישהו שלא רוצה? אבל גברים לא תמיד יראו שהם רוצים, הם יראו כל מיני דברים אחרים, הם גם יגידו, אני לא ממהר, אני לא רוצה, מה פתאום, בואו רק נשתה קפה, בואו נלך לפה, הם ייקחו אותך לכל מיני מקומות שהם בכלל רחוקים, אבל בסופו של דבר התוכנית היא להגיע למיטה. אז... אל תאמינו כשהם אומרים לא, הם תמיד רוצים לקחת על המיטה, אין שום דבר לא בסדר בזה, ודרך אגב, יש הרבה מנטורים שאומרים, ולכן צריך לדחות כמה שיותר להיכנס אותה למיטה, כי ברגע שהם קיבלו, הם ציידים, וברגע שהם קיבלו את מה שהם רוצים, הם נרגעים. אז אני לא חושב ככה, ואני אגיד לכם איך, מה, איך אני רואה את הדברים. אני, כל מערכות היחסים הרציניות שלי שכבו איתי בלילה הראשון, אני לא אומר שזה מצליח לעשות, כך יצאו הדברים, אבל מה שקרה זה שאומנם באמת, היה ירידת מתח קטנה אצלי, אבל אז אמרתי, וואו, היה כיף, בחורה מהממת. ניסיתי ליצור קשר, הרגשתי שאני צריך שוב להתאמץ, כמו בפעם הראשונה. לא קרה שום דבר, היא לא בכיס שלי. זאת הנקודה, היא לא בכיס. לכן אני תמיד אומר לנשים, אם סקס גורם לך להרגיש שאת בכיס של מישהו, אז אל תעשי. אבל אני עצתי עם נשים, שאת זה שהן שכבו איתי, לא גורם להם להרגיש, לא גרם להם להרגיש שהם בכיס שלי, להפך. צריך שוב לחזר אחריהם, שום דבר לא מובן מאליו. תאמינו לי, רצתי, המשכתי לרוץ כמו משוגע. אז גברים הם כן בגלל סקס, זה לא אומר מתי אנחנו צריכים לעשות את הסקס, זה אומר שאנחנו תמיד צריכים להישאר לא בכיס של אף אחד. השקר השני זה, אני לא מאמין בתוויות. יוצאת עם מישהו הרבה זמן, עונן נוף, את אומרת לו, אז מי אני בשבילך? בוא נגיד שאנחנו חברים. אבל אני לא מאמין בתוויות. אז... זה שקר, כי תמיד אנחנו מגלים שאחרינו פתאום הייתה לו חברה, עכשיו יש לו חברה, פתאום הוא התחתן. אז מה איפה האמונה שלך בתוויות? אז כשהם אומרים אני לא מאמין בתוויות, מה שהם אומרים זה שאיתך אני לא רוצה מערכת רצינית, איתך את אני לא רוצה לך כחברה. זה בעצם מה שהם אומרים כשאומרים אני לא מאמין בתוויות. אז אל תקבלו את זה ככה, face value, אלא בעצם מה שהם מנסים להגיד לך. זה את לא שם, ואם את אישה שיש לה ערך עצמי גבוה, שהיא מעריכה את עצמה, שחושבת שהיא אחלה, לא צריכה להיות במערכת יחסים, שהבן אדם אומר לך, אני לא מאמין בתוויות. כי בעצם מה שהוא מתכוון, זה לא שהוא לא מאמין בתוויות, אלא שאת לא האחת שמתאימה בשביל להיות חברה שלו. ולמה לך להיות במערכת יחסים שאומרים לך שאת לא מספיק? אין שום סיבה צריכה להיות במערכת יחסים, שבו מרגישים שאת מספיקה וגאים להיות איתך עם תווי. סגיל, שאת החברה שלהם. אוקיי, זה השקר השני. השקר השלישי שגברים מספרים, זה אני הולך לעזוב אותה בשבילה. כשאתה יוצאת עם מישהו נשוי, שמישהו לא פנוי, שמישהו פרוד, שמישהו שלא יודע, יש לו מישהי, אני לא שופט את זה, זה, לו, זה בחירה שיש לה סיבות, אני מסביר את זה בווידאו עם אחרים, למה אני בוחר לצאת עם מישהו לא פנוי, אבל... כשהוא אומר לך אני הולך לעזוב אותה, אנחנו יודעים שהם לא הולכים לעשות את זה. יש סיבה שהם שם, אם זה כלכלי, ואם זה הילדים, ואם זה נוח לו לא איתה, אותך הוא רוצה בגלל הסיבה אחרת, ונוח הסיטואציה, נוחה לו. והוא לא, הוא לא יעזוב אותה פעם באיזה יכול לקרות, אני מכיר מקרים כאלה, אבל בעיקרון הוא לא יעזוב אותה. והסיפור הזה, אני הולך לעזוב אותה בשבילך, לא הולך לקרות. אז קבלי, זה המצב שיש. כרגע, את רוצה אותו? אחלה. זה נראה לך לא מספיק בשבילך? את רוצה מערכת יחסים. שהוא איתך לגמרי, מונוגמית כמו שצריך לראות אותה אישה השנייה, אז אל תאמיני לזה ופשוט תלכי משם. כי uh, כשגברים אומרים אני הולך לעזור אותו בשבילך, זה לא הולך לקרות, זה רק דיבור, זה רק בשביל להרגיע אותך. נוח להם הסיטואציה, היא מאוד נוחה להם, בדיוק כמו שהיא. ויותר מזה, נשים הן כאלה שכן עוזבות. גברים, מאוד קשה להם לשנות את המקום המוכר, הבטוח, לעשות צעד קיצוני, ולכן... הסיכוי שזה באמת יקרה הוא מאוד קטן, ולכן הם סתם, זה בדרך כלל סתם אמירה ריקה. שקר רביעי זה, אני אוהב אותך. אז תגידו, מה, אין מישהו שמתכוון? כן, נכון, יש גברים שברור שהם מתכוונים כשאומרים לך, אני אוהב אותך. אבל יש גם כאלה שיגידו לך, אני אוהב אותך, כי הם רוצים, כמו שאמרנו, להגיע למיטה. יש נשים, לא יגידו, זה לא אופייני לנשים להגיד, אני אוהב אותך כשהם לא מתכוונים, אני אוהב אותך כשהם לא מתכוונות. אבל גברים יכולים, בשביל להגיע למטעמם, הם יכולים לעשות הכל. והוא תמיד אומר, כל אחד עושה את המקסימום. הם מוכנים לעשות הכל, והם יכולים להגיד לך, אני אוהב אותך. אז איך נדע? איך נדע? הוא אומר לי, אני אוהב אותך. אנחנו נדע לפי המעשים שלו. האם יש התאמה בין המעשים שלו לבין האמירות שלו? זו תמיד השאלה שצריך לשאול. המעשים קובעים, לא האמירות. אז בואו נבדוק. האם הוא מתנהג כמו אחד שאוהב אותי? זאת השאלה, לא מה הוא אומר. זה קל להגיד. האם הוא מתנהג? האם אני מקבל את יחס של האם הוא מתנהג אליי כמו שמתנהג בידם שאוהב אותי? זו שאלה. אז לבחון את המעשים שלו, לא את האמירות שלו. וכשהוא אומר לך, אני אוהב אותך, אוקיי, אבל בוא נראה איך אתה מתנהג, בוא נראה את המעשים, ואנחנו רוצים לקבל מעשים שמראים אהבה, ולא אמירות. אמירות לא עוזר לאף אחד. מעשים, אמירות שמלוות במעשים, אחלה. אז תסתכל על המעשים שלו, לראות איך הוא מתנהג אליי. איך, האם הוא מתנהג להם באהבה, וזה בכלל נכון לגבי כל אדם, גם ביחסים עם הורים. תקשיבו לטון, תקשיבו לאיזה יחס אתם מקבלים, מה אתם מרגישים, כמה אתם מרגישים מקסים ליד האדם, ולא לאמירה, אני אוהב אותך, אלא האם מקבלים אותי כמו שאני, מעריכים אותי. האם אני מרגיש נאהב, ואני מרגיש אהוב ליד האדם? אז זאת השאלה שצריך לשאול, ולא האם הוא אומר לי שהוא אוהב אותי, אוקיי? והשקר האחרון, האופייני לגברים, זה... אני מצטער, בתקופה האחרונה הייתי עסוק. דברים אוהבים לשמור להם, כל מיני יחסי זיזות, ויש הרבה נשים שלצערם ולצערנו קוראות לזה מערכת יחסים, אבל בעצם, אוקיי, הכל זה מערכת יחסים, אבל בעצם זה יחסי זיזות מבחינתו, זה שאנחנו נפגשים וזה תדירות, מבחינתו הוא קורא לזה יחסי זיזות, ומן הסתם יכול להיות שיש לו כמה מערכות יחסים כאלה, אז אנחנו צריכים להבין שכשהוא אומר הייתי עסוק, לא פעם, פעם, בעיקרון, כל פעם הוא עסוק ולא פנוי ונעלם וזה, אז אנחנו יודעים שבשבילו זה לא מערכת יחסים רצינית, זה סוג של מערכת יחסים יזיזות של פעם בפעם בכמה שבועות, נוח לו פעם אחת. אף אחד לא אמר שזה משהו רע, צריך את עצמך אם זה מתאים לך. ולא אספר לך איזה סיפור כיסוי שהוא כל כך אוהב אותי ורוצה, אבל יש לו קשיים, יש לו בעיות, הוא גם נורא עסוק. לפעמים אנשים עסוקים, אבל בכללי, כשהוא אומר לך אני הייתי עסוק, מי שמאוד רוצה, כשאני מאוד רוצה, אני שם את כל העיסוק חוץ מהכדורסל. אני שם את כל הסוכנים שלי בצד. אם אתה רוצה, אתה זל. פה ושם אתה עסוק, יש לך חיים, אנחנו רוצים עדיין חיים מלאים. כשבן אדם כל הזמן עסוק, בוא לא נספר לעצמו סיפורים, הוא לא יכול, לא עסוק, הוא לא מספיק רוצה. שאלה אם את רוצה להיות עם מישהו שלא מספיק רוצה אותך, או רוצה אותך לסוג של מערכת יחסים מבוזרת כזאת. אם כן, כן, ואם לא, אז בוא נתקדם הלאה. כי את אישה, ימרך עצמי גבוה, אז מגיע לך משהו אחר. צריכה לתת לעצמך משהו אחר. אז אם אתם רוצים לעבוד איתי על הנושאים האלה, אז אתם מוזמנות ליצור איתי קשר, נצביח לך את העבודה, איך להתנהל כמו אישה שראויה, ואז גם יגיע גבר המתאים ותקבלי את הסוגיות והאהבה שאת רוצה. אתם מוזמנות לעשות לייק, לשתף, שיהיה לכם יום מקסים.